רותח מעצבים. חבר'ה, ראיות ולוויות, רואים האחרונים, כמו סיפרתי לכם, אנחנו מתקרבים לאירוע שחוזר לישראל, גם בשבילו, גם בשביל הקטע המשפחה, גם בשביל עוד כמה דברים. ומה שקורה ככה לפני כל אירוע שאני עושה, המוח שלי חושב על העתיד, ממש כמו שאתה יוצא לחופשה, אז המוח לא ישן לפני, קשה להירדם. אז לפני שאנחנו מתקרבים לסדנה סודות המאסטר עם נשים, עולים לי מלא זיכרונות וחוויות, וחלק מהם הרתיחו אותי, ממש העלו לי את העצבים על כל פעם שהייתי מעוניין במישהי, בין אם הכרתי אותה, בין אם ידנה לי את המספר שלה, בין אם יצאנו, בין אם עמדנו לצאת, בין אם רציתי לבוא אליה ולהציג את עצמי. בכל פעם שהמוח שלי עבד עליי, ותכלס בכל פעם שקרו שני דברים, אחד, המוח עבד עליי, שתיים, גברים אחרים עבדו עליי. המוח עבד עליי זה אומר שאני הייתי משווה את עצמי המון לכל מיני אנשים שהייתי רואה, זוגות ביחד, גברים ואנשים ביחד במועדון, אנשים בים ביחד, ורק אני לבד, ורק לי לא הולך, ולמה להם הולך, והבחור הזה לא נראה כזה טוב, איך הוא מצליח. כל מיני שיחות, כל מיני השוואות שהמוח שלי היה עושה, במיוחד להיכנס לסיטואציות שבהם אני רואה גברים יפי תואר ונשים יפהפיות, כאילו מגלקסיה אחרת, ואני מרגיש קטן לידם, ומרגיש שאני לא מספיק טוב ולא מספיק שווה, מסתכל עליהם מהצד ואומר, מה איתי? זה עד היום מרתיח אותי שהמוח שלי הצליח לטלטל בי ככה ולטעטע בי ככה. הדבר השני זה גברים אחרים, שעצם זה שהם נופלים במשחק הזה, עצם זה שאנחנו מגיל מאוד צעיר קוראים לבחורות כוסיות, יפות, וואו, מה הייתי עושה לה? אנחנו מעודדים אחד את השני להוות את המציאות ולחשוב שמשהו אחד הוא משהו אחד, כשמשהו אחד הוא משהו אחר. בעצם המטרה של הווידאו הזה היא רגע לעורר גברים שנמצאים אולי באותה סיטואציה, שזה לא מה שאתה חושב שזה, שזה לא איך שזה נראה מהצד, שהם לא באמת מאושרים כמו שאתה חושב שהם מאושרים, הם לא באמת יפים כמו שאתה חושב שהם יפים, והם לא שונים ממך. אני לא אומר שהם לא מאושרים, אבל אני אומר שהם לא שונים ממך, אני אומר שהם לא יותר טובים ממך, ואני אומר שזה לא נוצץ כמו שאתה חושב שזה נוצץ, ממש לא. והיו לי הרבה כפות שקיבלתי מהחיים מללמוד דברים, מבחורות שדחו אותי, ממערכות יחסים שלא עבדו, מציפיות שהיו לי על בחורה מסוימת רק כדי לגלות שהיא לא מה שחשבתי שהיא, ושזה לא כך כמו שחשבתי שזה יהיה. ואני חושב שאחד מהדברים היפים ש נכנסו לי לראש ונצרבו לי לראש, זה היה דוגמה לפני בערך 4 שנים, יום שישי, יושב בית קפה, בדרך כלל הייתי יושב בבית קפה קבוע שם בגבעתיים, כותב לי ככה, או קורא איזה ספר, או כותב לי כל מיני תובנות שהבנתי מהשבוע, או מתכנן את השבוע, אבל בדרך כלל קורא משהו. ואני זוכר את עצמי יושב באיזה שולחן די לא נוח, כי זה השולחן היחידי שהיה. בית קפה הזה ביום שישי היה תמיד עמוס, ארוחות בוקר, אנשים היו באים. אז במקרה הכרתי שם את הבעלים, אז איכשהו סידר לי איזה מקום כזה מופלץ בשנייה האחרונה כזה, יושב שם, ומצד ימין אני רואה זוג צעיר, נגיד גיל 20-21, היא מה שרוב הגברים יחשיבו כ-9 מתוך 10, והוא מה שגברים יודו באופן כנה לחלוטין נראה ממש טוב. נראים זוג יפהפה. ואז ככה אני מסתכל לצדדים ורואה שכמעט כל הבית קפה נועץ בהם מבטים קצת, למה הם בולטים. ולקח לי בערך 10 שניות לצאת מהסנבור של המראה החיצוני שלהם כדי לראות מה באמת קורה שם. עכשיו, אני לא חושב שהרבה מאוד אנשים הצליחו לראות את זה במהירות כמו שאני ראיתי, ואני לא משתחצן, אני פשוט
לציין עובדה שבשנים האחרונות עבדתי עם אלפי אנשים. אני בן אדם שבטבע שלי מגיל מאוד צעיר מדבר לפחות עם 2-3 אנשים כל יום. יכול להיות הנהג מונית, זה יכול להיות בחורה ברחוב, זה יכול להיות בחורה לידי איפשהו, בבית קפה, יכול להיות לקחת המספר שלה, זה יכול להיות סתם לדבר איתה, להכיר בן אדם, זה יכול להיות לדבר עם בן אדם שנראה מעניין, לשאול אותו מה אתה עושה, נדלן, פנטסטי, איפה, יכול להיות בעלי דברים. אבל אני רגיל לדבר עם אנשים, חוץ מזה שאנשים מגיעים לסמינרים שלי, יוצא לנו אלפי אנשים כל שנה, יוצא להראות הרבה מאוד אנשים, ופיתחתי יכולת לקרוא אנשים מאוד מאוד מהר, וראיתי אותו באמת. אז אמרתי, אוקיי, אני אתן להם סנטה אוכלת בוקר, אני אמשיך לקרוא בשלי, אחרי זה בערך 20 דקות, חצי שעה הם קמו, הבחורה הלכה מהראשונה, אז היא הלכה כזה מאחוריי, והוא הלך קצת אחריה, אז אמרתי לו, בוא רגע, סימנתי לו מיד, אמרתי לו, בוא רגע, תצטרף אליי שנייה. והחברה שלו גם הצטרפה, עמדה להצטרף, אמרתי לה, שתי דקות אני לוקח לך אותו. ואז היא אמרה, בסדר, וישב מולי, ואמרתי לו משפט אחד, וכשהוא ישב מולי, הוא ישב כזה קצת קשוח, כזה קול, כזה קר רוח. ואז אמרתי לו משפט אחד, הוא התחיל להתפקע מצחוק, כל הפנים שלו נהיו עדינות וירקות כמו מרגרינה, וכשהוא נרגע מהצחוק, הוא אמר לי, איך אתה יודע? אז אמרתי לו, אני רואה אותך, והייתה לי תחושה לגבי זה, יכול להיות שהייתי טועה, אבל ראיתי את זה. ושאלתי אותו, איך הקשר שלך איתה? איך הוא הולך לך? וזה לא שיחה מוזרה בשבילי, כי אני רגיל לעשות שיחות, ואיכשהו לפעמים יש כימיה עם בן אדם שהפתיחות מאוד מהירה. לא תמיד. וזה מה שהוא סיפר לי. נפרדנו כבר 3 פעמים, כנראה הולכת להיות הפעם הרביעית. היום, עכשיו אנחנו, לפני ארוחת בוקר, היה לנו פיצוץ בבית, ריב. אז השלמנו, אמרנו בואו נצא לארוחת בוקר, ואנחנו רבים כל שבוע. המעצד זה נראה כאילו הם זוג מדהים, וכאילו הכל מושלם, ומהצד שאתה מדפדף לך כמו זומבי באינסטגרם, בפייסבוק, ואתה רואה את כל הבנות האלה שכל החיים שלהם נראים מושלמים ומדהימים, והגברים האלה שיש להם מלא עוקבים, כאילו הם וואו, מאושרים בלי סוף, והזוגות האלה ביחד שמעלים תמונות, זה נראה כאילו הם כל כך טוב להם, כיף להם, והכל ורוד, ואין להם דאגות ואין להם בעיות. הנה משהו מעניין, עובדה מעניינת, ש-99% מהעולם לא יודע. אני אציין, 99% מהגברים לא יודעים. רוב האנשים חיים חיים מאוד משעממים, וחיים חיים שהם... אין יותר מדי עניין שם. וכשאני מדבר על בווידאו הזה, אני מדבר על רוב הגברים חושבים שנשים כאילו יש להם חיים מעניינים כל הזמן. ומה שאני גיליתי במיוחד בשנתיים האחרונות, מכל מיני מחקרים שעשיתי על אפליקציות עיקריות ועל ניסיונות שעשיתי עם לקוחות שלי, וכל מיני מחקרים וסטטיסטיקות ונתונים שעשיתי לאסוף לגבי הצלחה עם נשים, זה מה שרוב האנשים עושות, חוץ מדי להעלות תמונה מדי פעם לאינסטגרם שלא קרובה בכלל לתאר את הלייפסטייל האמיתי שלה, זה היא קמה בוקר, לומדת, אוכלת, מתאמנת, נמצאת בטלפון ועובדת. זה החיים שלה. מדי פעם יש לה בילוי, מדי פעם... וכנה לגבי רוב הגברים. כנה לגבי הגברים שאתה רואה מעלים תמונה, כנה לגבי כשאתה נכנס למקום, בית קפה, מועדון, בר, ים, ורואה את כל הזוגות, אתה רואה את מה שנקרא, את הטריילר של הסרט. אתה רואה את הקמצוץ, אתה רואה את פיסת מידע קטנה שלא מתארת את התמונה הגדולה. ולכן, אז 3 פרידות, רבים כל שבוע, וזה לא נראה ככה מהצד. אז אני כאן כדי להגיד לך, זה לא נראה ככה מהצד, זה לא מה שאתה חושב. זה לא מה שאתה חושב מהצד.
אולי חלק לכם סקרן מילת, רגע חיים, אבל מה אמרת לו? מה המשפט שאמרתי לו? אז הנה המשפט שאמרתי לו, איכשהו עוד הישבן שלו עוד לא הספיר לגעת בכיסא. אמרתי לו, המערכת היחסים שלכם זה אחד הדברים המזויפים שראיתי. אתה מזויף, היא מזויפת. שניכם לא הייתם אמיתיים פעם אחת עם, עם, עם אחד עם השני בכל המערכת היחסים שלכם. וזה כאילו נראה להגיד לו, אתם שניכם בהצגה. תהיה אמיתי. תוריד את כל הפרצוף שיש לך על הפרצוף. ופעם, ופתח ביצים להגיד לה את האמת. אתם יודעים כמה מערכות יחסים, כמה גברים הגיעו אליי לסדנאות שלי, כמה אנשים הגיעו ואמרו לי שהם פשוט היו במערכת יחסים אחד עם השני, ששתם ידעו שהם לא צריכים להיות ביחד, אבל הם היו כי זה נראה טוב, כי הבן אדם שנראה טוב, כי הם לא רוצים להיות לבד. קיצור, רותח מעצבים על כל פעם שהשוויתי את עצמי, כאילו לאנשים אחרים יש איזה זהב בדם, או משהו מיוחד. אז תקשיב לי טוב, אלוף. יש שני דברים שאתה חייב לעשות לעצמך. אחד זה להפסיק להשוות את עצמך לאחרים. להפסיק להסתכל על הצדדים. מצידי שכל העולם יהיה ביחד עם זוגיות ובנות ובנים ביחד וכולם ביחד ואתה לבד. אתה, כשאתה, כשזה יהיה שלך, כשאתה תמצא את שלך, אתה תמצא את שלך. אין לך מה להשוות לאחרים, אין לך מה להסתכל לאחרים, אין לך מה להרגיש צביטה בלב או קינה, למה הם כן ואתה לא, למה... כי זה לא למה הם כן, כי מה שאתה רואה זה קמצוץ, אתה לא רואה את מה מאחורי הקלעים, אתה לא רואה, יותר מזה, אתה אפילו לא בטוח שאתה באמת רוצה זוגיות או מה שאתה חושב שאתה רוצה, כי זה בא עם עוד הרבה דברים. והדבר השני שאתה חייב לעשות לעצמך, זה לצאת מהמשחק שגברים משחקים בו עם נשים. לצאת מהמשחק שגברים משחקים עם נשים. אתה יוצא לים, אתה יוצא למועדון, אתה יוצא לבר, אתה רואה את המשחק הזה. אתה רואה איך הם רודפים, אתה רואה איך הבחורות משחקות הקשור להשגה, אתה רואה איך הם מנסים להרשים אותם. יש משחק שהוא פשוט מה שנקרא באנגלית ריגד, נגד גברים. והמשחק הזה גורם לך לחשוב שאתה כל הזמן צריך לעשות איזשהו משהו כדי להשיג נשים, איזשהו משהו כדי להרשים אותם, איזשהו משהו כדי להיות אחרת מעצמך, או להיות משהו שהוא לא אתה. אחד מהדברים שאנחנו עושים בסולות המאסטר עם נשים, כבר בשעה הראשונה, אחד מהדברים שאנחנו נעשה שם, כבר בשעות הראשונות, מאיך אתה, הסנדר שלך פה על הרצפה, זה, אתה לא צריך עוד ידע כדי לפתור את הפחד גישה שלך, או את ה... תחושות שיש לך לגבי עצמך, לגבי זוגיות, אם אתה שווה מספיק או לא שווה מספיק, או אפילו אתה רואה בחורה יפה ואתה שואל את עצמך אם אני מה להגיד לה. אתה צריך מה שנקרא להוריד את כל השכבות שגורבות לך בכלל לחשוב שאתה צריך לעשות איזה משהו או להיות משהו אחר מעצמך, או להתאמץ כדי להשיג בחורות. אתה צריך להוריד הרבה מאוד שכבות, וזה מה שאנחנו עושים בסדנה סולות המאסטר עם נשים כבר בשעות הראשונות. זה תרגיל כל כך מטורף של 7 צעדים פשוטים שאנחנו עושים שמה, שממש מוריד לך את השכבות של מה שאתה חושב שאתה צריך להיות, מי שאתה חושב שצריך להתנהג, איך שאתה חושב שצריך להתנהג, איך שאתה חושב שצריך לשחק במשחק הזה עם נשים. יש כל כך הרבה מידע מבלבל ושקוי, וזה גורם לאנשים פשוט להתאכזב פעם אחר פעם, להיכשל פעם אחר פעם, ולחשוב שזה אשמתם. זה לא אשמתך, תפסיק להשוות את עצמך לאחרים. הייתי חייב לעשות את הוידאו הזה, הגענו בדיוק למקום שהגענו אליו. שיהיה יום בוס, כל הכבוד למישהו כבר לקח כרטיס לעשות סולות המאסטר עם נשים. אני מקווה שאני ארדם עד אז, למה אני לא ישן בלילה, אני אומר לכם. כל יום, גם אתמול, פאקינג 4 בלילה, יש לי את כמו פעם, אולד סקול. כותב רעיונות, עוד סודות, עוד סיפור לספר, עוד אסטרטגיה שעלתה לי שעשיתי עם לקוח מסוים, הולך להיות חזק בטירוף אלופים. תראה בקרוב, אבי הזה הרגיע אותי.